אחר הדברים האלה, כשוך חמת המלך אחשוורוש זכר את ושתי, ואת אשר עשת, ואת אשר נגזר עליה. ויאמרו נערי המלך משרתיו, יבקשו למלך נערות בתולות טובות מראה. והפקד המלך פקידים בכל מדינות מלכותו, ויקבצו את כל נערה בתולה טובת מראה אל שושן הבירה, אל בית הנשים, אל יד הגה סיריס המלך שומר הנשים, ונתון תמרו כהן. והנערה אשר תיטב בעיני המלך תמלוך תחת ושתי, ויטבע דבר בעיני המלך ויעש כן. איש יהודי היה בשושן הבירה, ושמו מרדכי בן יאיר בן שמעי בן קיש איש ימיני. אשר הוגלה מירושלים עם הגולה אשר הוגלתה עם יחוניה מלך יהודה, אשר הגלה נבוקדנצר מלך בבל. ויהי אומן את הדסה כי אין אסתר בת דודו, כי אין לה אב ואם. והנערה יפת תואר וטובת מראה, ובמות אביה ואימה לקחה מרדכי לא לבת. ויהי בהישמע דבר המלך ודתו, וביקבץ נערות רבות אל שושן הבירה אל יד הגיא. ותלקח אסתר אל בית המלך אל יד הגיא שומר הנשים. ותיטב הנערה בעיניו ותישא חסד לפניו, ויבהל את תמרוקיה ואת מנותיה לתת לה, ואת 7 הנערות הראויות לתת לה מבית המלך, וישניה ואת נערותיה לטוב בית הנשים. לא הגידה אסתר את עמה ואת מולדתה, כי מרדכי ציווה עליה אשר לא תגיד. ובכל יום ויום מרדכי מתהלך לפני חצר בית הנשים, לדעת את שלום אסתר ומה יעשה בה. ובהגיע תור נערה ונערה לבוא אל המלך אחשוורוש, מקץ היות לה כדת הנשים 12 חודש, כי כן ימלאו ימי מרוקיהן 6 חודשים בשמן המור, ו6 חודשים בבשמים ובתמרוקי הנשים. ובזה הנערה באה אל המלך, את כל אשר תאמר יינתן לה לבוא עמה מבית הנשים עד בית המלך. בערב היא באה ובבוקר היא שבה אל בית הנשים שני, אל יד שעשגז סיריס המלך שומר הפילגשים. לא תבוא עוד אל המלך, כי אם חפץ בה המלך ונקרואה בשם. ובהגיע תור אסתר בת אביחיל דוד מרדכי אשר לקח לו לבת לבוא אל המלך, לא ביקשה דבר, כי אם את אשר יאמר הגיא סיריס המלך שומר הנשים, ותהי אסתר נושאת חן בעיני כל רואיה. ותלקח אסתר אל המלך אחשוורוש אל בית מלכותו בחודש העשירי וחודש טבת, בשנת 7 למלכותו. ויאהב המלך את אסתר מכל הנשים, ותשחן וחסד לפניו מכל הבתולות, וישם כתר מלכות בראשה, ויניחיה תחת ושתי. ויעש המלך משתה גדול לכל שריו ורבביו, את משתה אסתר, ונחל למדינות עשה, ויתן משאת כיד המלך. וביקבץ בתולות שנית, ומרדכי יושב בשער המלך. אין אסתר מגד את גאולתה ואת רמה, כאשר ציווה עליה מרדכי, ואת מאמר מרדכי אסתר עושה, כאשר הייתה באומנה איתו. בימים ההם ומרדכי יושב בשער המלך, קצף בגתן ותרש שנסריסי המלך משומרי הסף, ויבקשו לשלוח יד במלך אחשוורוש.
ויוודע הדבר למרדכי, ויגד לאסתר המלכה, ותאמר אסתר למלך בשם מרדכי. ויבוקש הדבר וימצא, ויתלו שניהם על עץ, ויכתב בספר דברי הימים לפני המלך.